ברוכים הבאים לבדיקת האוזניים המשתמשת באוטוסקופ של טייטו. ככה זה נראה. המטרה שלנו היא לצלם תמונה ברורה של אור התוף בכל אחת מהאוזניים. מעולם לא ראיתם איך נראה אור התוף? אל דאגה. הוא נראה ככה. נתחיל בניקוי עדשת האוטוסקופ, כאן בקצה. אם העדשה מלוכלכת, היא תהפוך את ההדמיה למטושטשת. פקקי אוזניים המסופקים עם הטייטו הם הדרך הטובה ביותר לשמור עליה נקייה. הם מסופקים בשני גדלים. לאחר מכן, על הנבדק לשבת בנוחות וללא תזוזה. אם אתם בודקים ילד קטן, אנו ממליצים לתת לילד לצפות בסרטון בטלוויזיה או בטאבלט, כך שהוא ישב בשקט. ודאו שאתם מחזיקים את ראשו יציב במקום. כעת, בעדינות, אך בנחישות, משכו את אפרכסת האוזן אחורה. זה פותח ומיישר את תעלת השמע. תצטרכו למשוך מספיק כדי להרגיש את תעלת השמע נפתחת, מה שיקל על החדרת קצה האוטוסקופ פנימה. אצל אנשים שונים, התוצאה הטובה ביותר יכולה להיות כאשר מושכים למעלה, למטה או אחורה. נסו וראו מה עובד הכי טוב עבור הנבדק שלכם. התחילו בהקלטה, החדירו בעדינות את קצה האוטוסקופ אל תוך האוזן, והחליקו אותו אל תוך תעלת השמע, עד שתקבלו תמונה ברורה של אור התוף. והנה זה אור התוף. קל ופשוט. פשוט החדירו את המכשיר, עד שאתם יכולים לראות באופן ברור את אור התוף על המסך. אין צורך להמשיך הלאה. ובכל מקרה, הפסיקו לפני שאתם מגיעים אל אור התוף. ברגע שאתם מקבלים תמונה יפה וברורה, ראשית, הוציאו את המכשיר מאוזנו של הנבדק, ואז לחצו על סיימתי, done, בכדי לשמור את התמונות. עכשיו, תורכם לנסות. זה בכלל לא מסובך כמו שאולי נראה בהתחלה. בואו נעשה זאת כמה פעמים עד שתשלטו בזה. צריך רק קצת תרגול. אנחנו ממליצים שתתחילו בבדיקת מבוגר בריא או על עצמכם, ורק אז תנסו את זה על ילד. אם בכל נקודה שהיא אתם נתקעים, תוכלו תמיד לצפות שוב בסרטון הדרכה זה, או לצפות בסרטון פתרון בעיות.